אני לא יכול לסבול לראות טלוויזיה עם אשתי, נוגה, כשהיא מחזיקה את השלט. אני רואה את השלט אצלה, כאילו בני סלע חטף לי את הילד. אני רואה את השלט אצלה, אני פצעים, אני אומר, השלט אצלה, אני אגיד לך למה. כי בחורות לא יודעות לזפזפ. אל תעלבו, לא יודעות לזפזפ. קחו כל גבר, אומן, הבוהן שלו רצה, ואם באלפית שנייה או על תחנה, הוא לא רואה, גול. בחורה ערומה, או אוטו מתפוצץ, הוא לא עוצר, הוא ממשיך הלאה. בחורות לא. בחורות מתעמקות. בחורה בטלוויזיה... רגע, אולי זה מעניין. ואז הוא אומר לה, אבל זה פינגווין. אומרת, בואו נתראה. עכשיו, אם חס וחלילה, בחורה מגיעה לתחנה, ויש על המסך אישה בוכה, נגמר. היא רוצה לדעת, למה היא בוכה? מה קרה? למה היא בוכה? אלחנדרו בגד בה, היא עזבה את אלחנדרו. מה קרה עם אלחנדרו? אוי ואבוי, אוי ואבוי.